ידידיי ויקיריי האהובים, אנחנו אחרי חנוכה, אחרי ימי אור גדול, ונמצאים בפרשה מיוחדת שסוגרת את כל הסיפור של וישב ומקץ, פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה, יוסף יורד למצרים עם צו גדול מאבא שלו. לחנה וראה את שלום אחיך ואת שלום הצון והשיבני דבר. שני דברים מבקש יוסף, מתבקש יוסף, ועל שניהם הוא ייתן תשובה ברורה לאבא, וזה יקר בפרשה שלנו. לחנה וראה את שלום אחיך, לך תבדוק שיש אחווה. ובאמת הוא פוגש את אותו איש בדרך, את המלאך גבריאל, הוא אומר לו, את אחי אנוכי מבקש. אני מבקש את האחווה אצל האחים. אומר לו, נסעו מזה. לא עכשיו. ניקח הזמן. ליוסף יש סבלנות. הדבר השני, הוא ראה את שלום הצון. מה זה? לך תראה שהכבשים מרגישים טוב. לך תראה שהכל בסדר. לא. הוא ראה את שלום הצון בראשו של דבר. לך תראה שהמציאות הכלכלית בתוך האחווה הזאת היא מסתדרת. ייצור שתי תכונות שנדרשות ממשיח בן יוסף. ויוסף מבין את זה. בגדלותו, עם החלומות שלו, הוא מבין את הדבר הזה. שזה מה שהוא צריך לעשות. לבנות אחווה בישראל ולבנות תשתית כלכלית. מדינה ריבונית עם אחווה. עם אהבת ישראל שם. משימה עצומה. כשהמשימה הזאת תיגמר, הוא ייתן את המקל, וזה מה שהוא עושה בפרשה שלנו, הוא ייתן את המקל ליהודה, אבל הוא קודם כל רוצה לראות מה יהודה מכין לו. והוא שומע דבר נפלא מיהודה. ויהודה בא אליו ואומר לו, כי עבדך ערב את הנער. או במילים של פרשת וישב, אומר מיהודה לאבא שלו, אנוכי הערבנו מידי תבקשנו, ואם לא הבאתי בלך וחטאתי לך כל הימים, בעולם הזה ובעולם הבא, אומר רשי, אני אחראי מה שלא יהיה לילד הזה, לבנימין. אומר יוסף, הנה הקומה החדשה, על קומת האחווה מתגלה בישראל קומת הערבות ההדדית. זו הקומה של משיח בן דוד. הערבות ההדדית פירושו של דבר בעומק, בעומק. כל אחד מאיתנו ערב על זולתו. כל אחד מאיתנו אוהב את זולתו. כל אחד מאיתנו רוצה טובתו של זולתו ומוכן לשים עצמו במסירות נפש במקום הזולת. מדרגה עצומה שמתגלה בפרשה שלנו. ואז כשרואה יוסף את הדבר הזה, שגם המשימה שלא מולאה וגם הקומה הבאה התגלתה, אז הוא אומר, עכשיו אפשר לקרוא לאבא. וכשקוראים לאבא, זו הגלות הראשונה. והראשית של תגובת יעקב היא מאוד מאוד מופלאה. ויאמר אלוקים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני. תראו מה זה. ויאמר אלוקים אל ישראל. קודם כל, אתה יוצא לגלות, אבל אתה ישראל. אתה יוצא לגלות, זה לא כי אתה מסכן, זה לא כי אתה סובל, זה לא כי הכל רע ואתה עכשיו בקנטים. לא, אתה יוצא לגלות כי אתה צריך לבנות משהו חדש. פעם אולי נדבר על מה צריך לבנות בגלות, מה היה צריך לבנות בגלות מצרים. אבל צריך להיבנות עם במצרים. תדע לך, יש לך משימה גדולה, נכון. וזה, במובן הזה אתה ישראל. באותו פסוק, במראות הלילה, מתגלה אליו כישראל ואומר לו, יעקב, יעקב, תדע לך שבאמת המציאות תהיה עקבות. עוד לא יהיה מציאות טובה. והתשובה של יעקב למראות הלילה, והתשובה של יעקב לגלות, והתשובה של יעקב לסבל ולצער, מילה אחת. מילה של גדולי ישראל. הנני. מוכן לכל דבר, בלי דיון. הוא אומר לו, אנוכי אלוקי אביך, אל תירא מרדה מצרימה. ממה הוא מפחד? הוא הולך להיפגש עם יוסף.
יש ליעקב סיבה מאוד טובה לפחד, אומר החזקוני, אומר העמק יעמיק דבר. יש לו סיבה מאוד טובה לפחד. נגיע להתבסס, וככה מסתיים את הפרשה. וישב ישראל בארץ, בארץ מוגרה ובארץ גושן, וירבו ויעצמו. באמת, באמת קורה תהליך לא פשוט במצרים. עם ישראל מגיע, מתיישב, טוב לו, מקום טוב דאג להם יוסף. לאט לאט, ארבע חמישיות לא יצאו ממצרים, ארבע חמישיות רצו להישאר במצרים. בשואה, שני שליש יצאו במצרים, ארבע חמישיות לא יצאו, כי אמרו עדיף לנו כאן. מחיר נורא. ואת זה יעקב יודע, שאת המחיר הנורא הזה צריך להיזהר מאוד מלשלם אותו. למד את זה מנישאה בנעליך של יעקב, הוא למד את זה מלבן שרוצה בטופים ומכונות להתקרב אליו, הוא למד ולמד ולמד בדרך, ועכשיו הוא עומד באמת עם חשש גדול, והחשש הזה נכון עד היום. כשנלחמים בנו יש אויב ויש אוהב, אנחנו יודעים מה לעשות. אבל כשהאויב בא ומחבק אותנו, אנחנו מתבלבלים. ויעקב מזה חושש. נרד למצרים, יוסף, מצרים, כולם יקבלו אותנו בתופים ובמחולות. ומה יהיה עם העתיד של העם הזה? בעזרת השם, וברוך השם, חזרה בארץ הזאת, שמחים, מלאי כוחות, והעתיד עוד גדול ונכון לפנינו.